אנחנו נמצאים בחצר בניין המועצה האזורית חוף הכרמל שבכניסה לקיבוץ עין כרמל. מכאן היום מתחיל ומסתיים טיולנו על גבי שביל אופניים מסומן ומשולט היטב שיביא אותנו למושב הבונים, יוציא אותנו לחוף הים ויחזיר אותנו במסלול מעגלי של 24 קילומטר. בואו נצא לדרך. כמו שניתן לראות, השילוט הוא מאוד פשוט וברור ונמצא לאורך כל הדרך. לא צריך מפות מיוחדות כדי לעקוב אחרי המסלול. השביל מוביל אותנו לגשר בטון קטן שעובר מעל כביש 2, כביש החוף. אנחנו נחצה את כביש החוף ונמשיך דרומה בשביל מקביל אליו עד למושב הבונים. במושב הבונים אנחנו פוגשים את שרידי המצודה הצלבנית הקטנה בת המאה ה-12 כפרלט שמורכבת מארבעה מגדלי פינה עגולים ויפים. בתום מלחמת השחרור הגיעו הנה קבוצה של חיילים משוחררים מאנגליה ודרום אפריקה, חברי ארגון הבונים, והקימו את המושב השיתופי של היום. עשינו את מסילת הרכבת מול מושב הבונים ונכנסנו לשמורת חוף דור הבונים. מכאן אנחנו ממשיכים עם השילוט על גבי שביל האופניים החולי שנמצא למרגלות רכס הקורקר שנושק ממש לקו המים. שמורת חוף דור הבונים זוהי שמורה חופית וימית באורך 4.5 קילומטר. מלבד היות החוף אחד היפים בארץ, זה גם החוף המפורץ ביותר בארץ. ניתן למצוא כאן הרבה מאוד צמחי חוף אופייניים וייחודיים, לצד שלל בעלי חיים המאפיינים את חוף הים הסילים. אנחנו רוכבים לאורך החוף דרך המפרצונים היפים והקסומים ומגיעים לתל דור. תל דור משמר שרידים של יישוב שהתקיים כאן החל מן המאה ה-15 לפני הספירה. מי שירצה לדעת קצת יותר על ההיסטוריה ועל הממצאים הארכיאולוגיים כאן, מומלץ מאוד להיכנס לסיור במוזיאון המסגגה פה בקיבוץ נחשולים. מכאן אנחנו חוזרים על השביל המשולט דרך בריכות הדגים של קיבוץ נחשולים ומגיעים לחוף הבונים. מחוף הבונים אנחנו מתחברים לדרך ממנה הגענו לקיבוץ עין כרמל. מקווה שנהנתם ולהתראות בטיול הבא.